יותם, זה הסיבוב שלך לקחת את הדגל, כשהקבוצה שלך תשמור עליך, תיקח את הדגל. קדימה חברים, כולם מסכות על הפנים, לפתוח נצרות, 3, 2, 1, אש! קדימה להסתער על הדגל, יותם. לשמור עליו חבר'ה, לשמור עליו טוב טוב. כל הכבוד, כל הכבוד, עשה התקפה מלאה, אחלה סיבוב, כל הכבוד. לסגור נצרות כולם, להגיע לאמצע המגרש בבקשה. לסגור נצרות, להגיע לאמצע המגרש.